אהלן חברים וחברות, כאן אופיר אזולאי. תודה שנרשמתם וכיף שאתם פה איתי בקורס הדיגיטלי שלי מביישן לרקדן או מביישנית לרקדנית, במידה ואתם נשים. אז המטרה של השיעור הזה זה שיעור מבוא שבו אני הולך להסביר כמה דברים ולעשות איתכם סוג של תאום ציפיות. קודם כל אני רוצה להתחיל ולומר שהמטרה של הקורס הזה במשפט אחד היא לשנות לכם את החיים לטובה. עד כמה זה הולך לשנות לכם את החיים זה מאוד תלוי בכם ובאיך שתתנהלו בקורס הזה. אם תעשו את התרגילים, אם תקבלו את הטיפים שאני הולך לתת לכם, זה הולך למקסם לכם את הלמידה וגם את התועלת שאתם הולכים להפיק מהקורס. אז הקורס מחולק ל3 פרקים. בפרק הראשון אנחנו נכיר את 5 הכלים לתנועה חופשית על הרחבה, וגם נדבר על הקצב, שהוא אחד הדברים הכי חשובים מבחינתי. בפרק השני אנחנו הולכים לשדרג את 5 הכלים, וגם לדבר על כל עניין הידיים ועל מודל הבית והקומות, מודל מאוד חשוב שאני מלמד איתו. בפרק השלישי זה הולך להיות פרק של בונוסים והעשרה. זה פרק שבאופן טבעי הוא קצת יותר מאתגר מהפרקים הקודמים, אבל אני די בטוח שאם עשיתם את התרגילים והתאמנתם על הפרקים הקודמים, אז בשלב הזה אתם כבר תהיו מוכנים לפרק הזה ותוכלו להפיק ממנו הרבה. בפרק השלישי אנחנו הולכים לדבר על סגנונות העשרה כמו טוויסט, היפ-הופ וסלסה, וזה בעצם הולך לתת לכם עוד כלים מעניינים בתור רקדני רחבה. יש לי כמה טיפים בשבילכם שיעזרו לכם למקסם את הלמידה. אני מורה לריקוד, אני לא קוסם, אבל אני מבטיח לכם שהולך להתרחש אצלכם קסם במידה ואתם תעשו את הדברים שאני ממליץ לכם לעשות. אז דבר ראשון, צפו בכל הפרקים ואפילו תחזרו על דברים שלא הבנתם כדי להבין אותם טוב יותר אם צריך. זה קורס דיגיטלי, אתם פשוט יכולים להריץ אחורה את הסרטון וזה די פשוט מהבחינה הזאת. דבר נוסף, שמרו לכם את הקישור לקורס בלשונית של הדפדפן, או אפילו שלחו לעצמכם את הקישור כדי שיהיה לכם זמין מכל מקום ותוכלו להיכנס ולהיזכר בכל פעם שתרצו. הדבר הנוסף שאני רוצה להמליץ לכם, וזה מאוד חשוב, זה לעשות את התרגילים שאני נותן במהלך הקורס. הם יחסית פשוטים, זה לא הולך לקחת לכם הרבה זמן, אבל זה כן הולך להשפיע על הלמידה שלכם באופן משמעותי. הדבר הרביעי והאחרון, טיפ שאני נותן לכם מניסיון שלי, אני ממליץ לעשות לכם איזשהו נוט בטלפון או איזשהו פתק שעליו תרשמו ותיקחו את זה איתכם לאירועים ולמסיבות שאתם מגיעים אליהם. ככה אתם תוכלו, גם אם יש לכם עכשיו, הראש שלכם בכלל בדברים אחרים ויש המון אנשים ורעש מסביב, בלקאוט, אז אתם פשוט מוציאים את הפתק, מתמקדים ואומרים אוקיי, עכשיו אני הולך לעבוד על הדבר הזה, עכשיו על הדבר ההוא, וזה פרייסלס. באמת שככה מתאמנים ומשתפרים. לסיכום, כמה שאלות ותשובות נפוצות שאנשים בדרך כלל שואלים. אז השאלה הראשונה היא, האם צריך רקע או ניסיון? והתשובה היא לא. הקורס מתאים לכולם, הוא ממש מתחיל מההתחלה והולך איתכם יד ביד כדי להפוך אתכם לרקדני רחבה שכבר לא מתביישים. שאלה שנייה, אם זה מתאים יותר לבנים או לבנות? לא, זה מתאים לכולם, אוקיי? יש קטעים בקורס שאני אדגיש ואגיד שיש דברים מסוימים שמתאימים יותר לבנים או יותר לבנות, אבל מעבר לזה, הקורס הוא מיועד לשני המגדרים. ודבר אחרון, האם אפשר לשאול שאלות במהלך הקורס? התשובה היא כן. ברגע שרכשתם את הקורס, אתם מוזמנים לשלוח לי שאלות בהודעת וואטסאפ. במידה וצריך, אפשר אפילו לקבוע שיחת טלפון קצרה, ואני אסביר לכם דברים שלא הבנתם. אני חושב שעברנו על הכל, אתם מוכנים לצאת לדרך? אם כן, הקליקו לפרק הבא ונתראה בפנים. שלכם.